תודה על הדברים המרתקים של דרור בן דוד, ונמצא איתנו פה, כמו שאמרתי, יושב ראש האופוזיציה, חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג, יושב ראש מפלגת העבודה, שהיה גם שר הרווחה, ופה למדתי עליך פרט שלא ידעתי, שירתת כקצין ביחידה 8200, טוב? אז הוא שירת גם כקצין ביחידה 8200, ואתה מוזמן פה לענות לאתגרים האינטלקטואליים שהציבו פה הדוברים הקודמים. קודם כל, הדוברים לפניי היו נורא חכמים, אני כבר מאשר את זה. וחלק ממה שנאמר פה הוא דמיוני, אבל הוא מדהים ומרתק ומשפיע על חיינו. אז קודם כל, מילות פתיחה. תודה למזל מועלם. מזל עובדת היום באתר שנקרא אלמוניטור. זו דוגמה קלאסית להשתנות העולם הקיברנטי, קו נטוי התקשורתי, של סביבת העבודה של כולנו, כי אני אתייחס לזה כמובן בהמשך. מה זה אלמוניטור? אלמוניטור זה אתר שמכסה את כל הנעשה בכל המדינות באזור במזרח התיכון, כולן, שיש עיתונאים מכל ארץ וארץ שמדווחים כאילו הם מדווחים את העיתונות המקומית שלהם. למשל באתר, בקטע הישראלי, זאת מזל ועקיבא אלדר ובן כספית ועוד הרבה רבים וטובים וידועים, והם כותבים בעברית ובאנגלית ובערבית, כלומר זה נכתב בעברית ומתורגם, וכל אזרח במזרח התיכון יכול לדעת כל מה שקורה במדינות השכנות. ולפתע פתאום אתה רואה חברות ואומות שמתמודדות עם הרבה מאוד אתגרים שהם לא היו מוכרים לנו בימים עברו, שהיינו קוראים רק את העיתון שלנו. ומה זה אומר? זה אומר שכמובן זרימת המידע וההשפעות והאינטראקציות בין המדינות יש לה השפעה משמעותית גם על החיים שלנו. המילה התודה השנייה היא כמובן לחיים אסה, שמאז שנכנסתי אני מחפש אותו. לא יודע איפה, הנה אתה. ולהגיד לך שמעבר לעובדה שאתה אדם נורא חכם, הספר הוא באמת נהדר. גם אמרתי לך את זה. מכיוון שהספר לקח איזו תיאוריה של שני ענקי רוח מורכבים מאוד שהשאירו אחריהם גם שינוי וגם חורבן, מכל מיני סיבות, וכזכור לכם, יש טענה שאומרת, וזה אסא כשר אולי יוכל לאשר, שבשנת מותו של ניטשה נולדו היטלר וצ'רלי צ'פלין, ומי היה השלישי? עוד מישהו, ופרויד. זו הייתה איזו טענה כזאת, כלומר שהוא היה כל כך גדול, כל כך ענק. ובקיצור, מה שבאת ואמרת בספר, ואני אתרגם את זה למחאה החברתית, שיש פה שתי אנרגיות חזקות מאוד. האנרגיה שדורשת שוויון של מעמד הפועלים, והאנרגיה שאומרת אני מפעיל כוח כדי להשיג את היעד. ביחד, על המרחב הקיברנטי זה קוקטייל מסוכן מאוד. עכשיו, או קוקטייל מהפכני שמשנה. אכן זה הצליח בכמה מדינות, אבל לפני שאני אתייחס לפן החברתי, בוא נודה על האמת, גם נאמר פה קודם, זה לא הצליח כל כך נכון לעכשיו. אתה לא רואה את Occupy Wall Street מתרומם, אתה לא רואה את מצרים משתנה בסוף, אתה לא רואה את פוטין שם דם על הדבר הזה, אתה לא רואה אם זה משנה את הפוליטיקה הטורקית. איפה שאנחנו לא מסתובבים וחושבים שהרשתות החברתיות מביאות את השינוי הדרמטי האדיר של חיינו, מה שקרה מאז שכתבת את הספר ועד היום העיון הזה עכשיו, קצת מאזן את התמונה ואומר, או שיש כוחות שהצליחו לרסן את זה, וכמו שאומר אסא כשר, יום יבוא ואולי זה ישתנה, או שיש משהו במה שאתה אומר, אבל זה איזשהו תהליך הרבה יותר רחב, אולי במדינות נאורות יותר. אני לא יודע, אני לא יכול לשפוט את זה. ולמה אני אומר את זה? בוא ניקח את המחאה החברתית. המחאה החברתית אכן פרצה על ידי קבוצה של צעירים מעמד בינוני, שדרשו בראש ובראשונה שכר דירה הוגן בלב תל אביב. עכשיו, מה שהביא את ההמונים היה הפייסבוק. אין בכלל עוררין על כך. כאן אני פותח חלון ומספר לכם אירוע שהראה לי כשהייתי שר הרווחה. אני מקבל מכתב מהורים של ילדה, כמו אלפי פניות ציבור, שאומרים, שמע, ביטוח לאומי לא מכיר בנכות של ילדתי, היא קטועת יד, לא ייתכן שהוא לא מכיר בנכות.
עכשיו, אתה באופן טבעי, בתור שר, אתה מקבל את הפניות, מעביר קודם כל לבדיקה. עד שאנחנו בודקים את זה, ערוץ 2 עושה כתבה עם הילדה. בין לילה היו 170 אלף חותמים על עצומה אינטרנטית למען הילדה. ובמצב שכזה, אמרתי לעצמי, בסדר, אני אזמין את ההורים. מכמה סיבות? קודם כל זה נהיה אייטם נורא גדול תקשורתית, וזה משפיע על הפוליטיקאים. הרי אתה נתפס אחרת כמי שלא קשוב למיית הלב של הציבור או לעוול חברתי נורא. והזמנתי את הילדה ואת ההורים, והיה דיון מאוד טוב. אבל אמרתי להם בפתח הישיבה, תראו, יש פה משהו מעוות. יש כמוכם מאות אלפי אזרחים שיש להם בעיות עם ביטוח לאומי. העובדה שאתם הצלחתם לעשות עצומה אינטרנטית של 170 אלף איש בין לילה ותקשורת, מפלה אתכם לטובה, לעומת כל אחד אחר, שהייתם מצפים שינהגו כלפיו באופן שוויוני. וזה בעצם דומה למה שאמר אסא. מה אמר הפרופסור קשר? הוא אמר, אני לא רוצה ש-300 אלף איש בכיכר יקבו, אני רוצה שהעם יצביע בבחירות. אבל מה לעשות? הסביבה השתנתה. ובגלל שהסביבה השתנתה, העולם נהיה באמת, כמו שתיאר את זה תום פרידמן, שטוח. בגלל שהוא שטוח, מחאה כלשהי בפייסבוק של פלוני או בטוויטר, יכולה מיד להפך לאירוע משנה, מכונן. סמי פרץ, עורך דה מרקר, ראה מוצר באחד מבתי המרקחת שנראה לו מאוד יקר, צילם אותו והעלה לפייסבוק. והיו מלא שיתופים ותגובות. או, לא, הכל בסדר. או, מוצר חטיף, שבעבר לא היינו יודעים מה מחירו במרכול בניו ג'רזי, היום איזה ישראלי שהגיע למרכול מניו ג'רזי מצלם ושם, וזה משפיע מיד על השיח של יוקר המחיה. כלומר, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו מתמודדים, כמו במשחק טניס, בלי הרף, במערכת כל שנייה עם איזשהו סיפור חדש. והשאלה אם זה יכול להתגבש לכדי שינוי. וזה מאוד מסובך. למה? וכאן אני תוקף קצת את התזה. למה? מכיוון שיש קשב אפסי בשיח הזה. הוא לא מתמיד. בגלל שהוא לא מתמיד, הוא מתפרק מהר מאוד. הוא מתנדף. אוקיי, אז מישהו העלה סטטוס, אבל כמות המידע היא כל כך גדולה, שזה כבר, אתה לא עומד בזה, אתה פשוט לא עומד בזה, אתה כבר מתייאש, אתה כבר לא נענה, זה לא מעניין. ועד שעיתונאי פונה ושואל, זה כבר לא עובד, זה לא צובר מסה קריטית דרמטית. מתי הייתה מסה קריטית דרמטית? הייתה במחאה בקיץ 2011. אבל מסה קריטית של 2011, אני דימיתי אותה למהפכה הבולשוויקית של 100 שנה לפני. המהפכה הבולשוויקית שלפני 100 שנה דרשה חלוקת הון הרבה יותר נכונה בחברה. חלוקת הון צודקת. המהפכה היא הייתה אלימה מאוד. אחרי 100 שנה קמה דרישה דווקא אצלנו, כי לדעתי זה יונק מעומק מעיינות הנצח של מורשתנו, לצדק צדק תרדוף, ודרשה צדק חברתי, ש5% מאוכלוסיית המדינה התקבצו בכיכר העיר, שזה מספר דמיוני, על בסיס אותה מחאה שהתבססה על המרחב הקיברנטי ועל התקשורת שהצימה את זה מאוד, וצעקו, העם דורש צדק חברתי. אבל ללא אלימות, שזה הישג מדהים בפני עצמו, וכל אחד שם בכיכר ראה את הצדק חברתי לפי מה שקרוב אצל לעצמו. אחד חשב על אמא שלו בבית אבות, אחד חשב על הפרנסה שלו במקום העבודה וכמה הוא מביא נטו הביתה, ואחת חשבה על זכויות הסוציאליות שיש לה במקום עבודתה. כל אחד ראה בזה משהו אחר. זה לא התגבש לכדי שינוי שיטה מהפכני דרמטי, כי שיטות נוסו ושילמנו עליהם מחירים, או מכיוון שזה מתעדה בקשב וריכוז נורא נורא נמוכים. ואז אתה קורא משהו, אתה מזדעזע ועובר הלאה. אז היה לפני שבוע תחקיר של אותו חיים ריבלין בערוץ 2 על הביזיון הנורא של הקשישים בבתי אבות הסיעודיים. זה עורר קול צעקה ונתנדף. ולכן אני לא יכול להגיד לכם שכששתי האנרגיות האלה נמצאות שם בשיח, כוח ודרישה
צדק חברתי, על פני המרחב הקיברנטי, שזה בהכרח יביא לאיזשהו שינוי מחולל דרמטי של שיטה כלכלית חברתית חדשה. זה כן יכול להביא לדברים הבאים. א', זה יכול לפתור בעיות נקודתיות, שזה קורה. לדוגמה, המעונות היום לילדים עד גיל 6, שלא לדבר על כל סוגיית הגיל הרך, אבל תסתכלו בדיעבד על התוצאה של אותו מהלך חקיקתי ותראו, מס לא קטן. זה יכול להביא להתייחסות יותר נכונה של הממסד, כי הממסד אטום, הוא כבד לו, הוא קשה, הוא תקוע בבירוקרטיה, העומס עליו הוא דמיוני, הוא שחוק, ואז כשהוא מקבל דרישה בהולה, הוא לעתים מתמודד איתה ופותר אותה. אבל לא בהכרח זה אומר שהשיטה תשתנה, אלא אם יהיה רצון פוליטי אז אמיתי שישכנע את האזרחים שהגיע הזמן לקבוע לעצמם סדר עדיפות, ואם הדרישה לצדק חברתי היא עמוקה ובסדר עדיפות עליון ונוגעת לכיסו של כל אזרח ואזרחית, אזי אז יביא את השינוי. מה שאני מנסה לטעון, שלמרות דבריו המרשימים של דרור שאני מאוד התחברתי אליהם, עדיין מרכזי הכובד והכוח נמצאים במערכת הקיימת. ובעוד הרשתות החברתיות משפיעות באופן משמעותי על התפקוד של נבחרי הציבור והפוליטיקאים, המערכת הפוליטית בכלל, אם תסתכלו באופן הוגן וצודק, אתם לא תראו עדיין שזה חולל איזשהו שינוי שאתה יכול להגיד, זהו, קרה פה משהו שאנחנו לא מכירים. קרה פה דבר אחד, ההיררכיות נעלמו, זה מופיע בספר של חיים. ההיררכיות נעלמו, זה משפיע על כל המערכות ההיררכיות בעולמנו, בכל המדינות. שתיים, השיח נורא נורא שטחי, זה כבר מוסכם עלינו. שלא לדבר שלעיתים הוא גם הרבה יותר עילג והרבה פחות מעמיק והרבה פחות בודק מציאות ועובדות, אלא חי רק מתחושות בטן. שלישית, השיח הרבה יותר אלים. הרשתות הללו במרחב הזה, כשאתה משלב את שתי האמונות, את ניטשה ומרקס, השיח אלים לאללה. כותבים דברים שבחיים לא היו כותבים או אומרים, מתוך תחושה שאפשר לצאת עם זה ובלי להיפגע, בלי תביעות דיבה, בלי שום דבר. ואתם רואים את זה, אנחנו חוטפים את זה מבוקר עד לילה. כותבים דברים איומים ונוראים, אגב, בכל העולם ובכל חברה, וכל האגרסיות של בני האדם נכנסים למרחב הקיברנטי הזה. אני עוד לא יכול להגיד לכם אם זה מייצר את הפרקסיס, כמו שגרשון תיאר את זה ככה והוכיח לנו שהוא פילוסוף אמיתי, אבל אני חושב שזה משנה את החיים. בגלל שזה משנה את החיים, אז באיזשהו מקום זה יביא גם לשינוי של המערכת הפוליטית, לטוב ולרע. ואני מקווה שזה יביא קודם כל לשינוי של תפיסת העולם ולדגש בסדרי עדיפויות בתחום הכלכלי והחברתי בצורה משמעותית ודרמטית הרבה יותר. עוד שתי נגזרות לסיום. הראשון, יחסי עבודה. תחשבו על זה. פעם בעל המשמר היה כתוב, פועלי כל העולם יתאחדו. היום פועלי כל העולם בתיאוריה יכולים להתאחד. יכולים להתאחד. מה שאנחנו רואים ברשתות זה תופעות הרי דמיוניות. היות שיש לי משפחה מוכרת בכל מיני פינות של כדור הארץ, אני מקבל מיילים מאנשים שאומרים, תעשה בדיקת DNA אם אני קרוב שלך. גם זה קורה, כלומר, מכל מיני... אז העולם נהיה באמת, פועלי כל העולם בתיאוריה היו יכולים להתאחד. זה לא קורה בעולם ה-unions. אתה לא רואה, אתה רואה היכרויות ושיח בין איגודים מקצועיים, אבל אתה לא רואה את פועלי כל העולם מתאחדים. זה נושא אחד. הנושא השני זה דת. בתוך כל השיח הזה, הרי מרקס וגם ניטשה, היה להם התבוננות מאוד ברורה בנוגע לדת. ושכחת את הפרק הזה בשיח. איפשהו האמונות ודעות נכנסות לתוך השיח, ואני לא יודע אם הן מסוגלות, אם הן מאזנות אותו או מקלקלות אותו, כך שאין דיון לוגי, אלא הדיון הוא כולו יצרי ואמוני, דבר שמסכן עוד יותר את התפקוד של החברה כחברה שחלטנית, רצינית, ממושמת ומתפתחת. אז חיים, שמת לנו משהו מדהים על השולחן, מברכים אותך. תודה רבה לכם, ושנמשיך לחשוב ביחד.